בשם השם נעשה ונצליח, השם ברחמיו עלינו ירוויח. החלק א' של פרק ב' מדבר על עיגולים ויושר. אנחנו בחלק ב', פרק א', כאשר הדגש הוא על השילוב בין היושר לבין העיגולים. העיגולים הם הכלים הריקים שנתגלו אחר צמצום, ובהם רשימו של האור שהיה, ועכשיו המלכות מחליטה לעשות שערים בצמצום. הצמצום אי אפשר לבטל, אבל מה אפשר לדחוק אותו על מנת לקבל בהתאם לרצון המלכות, דהיינו על מנת להשפיע. אז הפתרון זה לפתוח שערים בצמצום, לדחוק אותו קצת הצידה ולתת לאור להיכנס בכמה שהיא מסוגלת להשפיע. פה אנחנו הגענו ליחס העיגולים לקו. אז למדנו שעם תחילת ההתפשטות יצא הקו בפרידת גר שלו. זה מה שאנחנו רואים פה. האור מגיע מן האינסוף, אין לנו אור אחר אלא האור שמגיע מן האינסוף, ותכף עם התפשטותו בקו, כי זה החוק החדש עכשיו, הוא מתעגל. זאת אומרת, אם אני מסתכל פה על עיגול כתר למשל, הקו עובר דרכו כאשר הגר שלו, הגר של הקו, דהיינו הראש שלו, משתווה עם העיגול, כי עיגול אין בו מסכים, והגר אין בו מסכים. לכן הם משתווים זה לזה והאור יכול להתעגל. וכשהוא גמר להתעגל, דהיינו כל 10 ספירות של הראש עד המלכות דראש, עד המלכות של ראש, פה של הגר, הגר זה ראש. פה נעשה מסך במלכות דראש במקום הפה. וברגע שנעשה מסך, אמרנו שזה, המסך זה מין שער כזה, דלת, עובר האור דרך המסך ל7 תחתונות של העיגול כתר, הזת. פה זה הגר וזה הזת, זה הראש וזה הגוף. ולא דומה האור שנמצא בזת בגוף לאור שנמצא בראש. הוא לא דומה. כי פה אין לו מסך והוא לא עבר צינון ובקרה וכל מה שדומה לזה. הזת הזה, האור הוא באיכות
פחותה מהאור שנמצא בגר, כי זה ראש וזה גוף. זה 3 עליונות וזה 7 תחתונות של הספירות. לכן פה, בלבן פה, הזת לא יכול למלא את העיגול, החלק הזה של העיגול. כי העיגול יש לו אור יותר חזק, יותר טוב. ויש חוק שהתחתון לא יכול לתת לעליון ממנו. זאת אומרת, הזת הזה גורם להבחנה של עיגול כתר ועיגול חוכמה, לצורך העניין פה. זה מובן עד כאן? הערתו של ראש דקתר דיושר התפשטה לעיגול כתר. זה מה שסימנו פה. ההערה שנכנסה פה מתפשט בעיגול כתר. כי יש השוואת הצורה ולשניהם אין מסכים, אז הם יכולים להסתדר. הערתו של ראש דקתר דיושר התפשטה לעיגול כתר, הכולל גם כן 10 ספירות. וזאת מחמת השוואת הצורה ביניהם. שהרי אין על הראש דקתר דיושר מסך, כפי שאין מסך בעיגולים. זאת אומרת, החוק לקבל על מנת להשפיע בראש, זה לא עובד. איפה זה עובד? כאשר הראש יחליט לקבל על מנת להשפיע, ואז הוא יעביר לגוף על מנת להשפיע. בראש הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. לאחר מכן, אחרי שנשלמו 10 ספירות של עיגול כתר לגמרי, למעשה זה לא 10 ספירות, אמרנו שזה רק 9 ספירות העיגול כתר מקבל. כי המלכות, מה שלא יהיה, היא לא מקבלת, איפה שלא תהיה. אז המלכות דקתר, דעיגול, לא מקבלת אור. רק 9 ספירות ראשונות של עיגול כתר, פה, הן מקבלות את האור. המלכות שנמצאת פה למטה, היא לא מקבלת. גם המלכות הזו, זו אותה מלכות שנמצאת פה. אותה מלכות שנמצאת פה, עליה יש מסך. נמצא שהזת של הכתר, רגע, סליחה, לאחר מכן, דהיינו אחר שנשלם 10 ספירות של עיגול כתר לגמרי, אז נתפשט עוד הקו הזה ונמשך מעט. מה זה נמשך מעט? דהיינו עכשיו הכתר של הקו כאילו מוציא את 7 ספירות התחתונות שלו. אם אני מסתכל פה על התרשים, זה מפה עד לפה, זה 10 ספירות דקתר, זה הגר והזת של כתר. אז פה האור צריך להימשך ולהגיע עד לפה כדי להשלים את 10 ספירות שלו. אז זה נקרא שהגר דקתר הוציא את 7 התחתונות שלו. ברור? אבל בתוך הקו אין אור אחד. האור זה אותו אור בכל מקום. אז למה מדברים על גר והזת וכל הדברים, אם זה יהיה אותו דבר? כי ההבחן נעשה על ידי הכלים.
כשאנחנו אומרים שזה נקרא ככה וזה נקרא ככה, זה על שם הספירה שמקבלת את האור, איך היא מתפעלת מן האור. לכן זה נקרא אור חוכמה, וזה נקרא אור כתר, וזה נקרא אור הבינה, וזה נקרא אור רזה וכו'. למה? כי הקרניים של השמש הם כל הזמן אותם קרניים, לא משתנים. רק אני, אם יש לי משקפיים חומות, אז אני אוכל לסבול קצת, ואם יש לי שחורות, אז אני אקבל יותר, ואם יש לי משהו יותר משוכלל, אני אוכל לקבל. זאת אומרת, איך שאני מקבל את האור, ככה הוא מקבל את השם שלו. אבל מי שמוביל מביא אור, זה בקו. בהתחלה לא היה אורות בעיגול, והקו העביר. נכון. שנייה, תרשה לי. רגע. אני רוצה להוציא את השני. אתם רואים את זה? כן. הציור הזה יותר ברור. אנחנו אומרים ככה, המלכות העיגולים, זו אותה מלכות שעשתה צמצום, זו אותה מלכות שמושכת עכשיו בחזרה את האור, אבל בצורת קו, זה זאתי. זה הבחינה האמצעית, זה מוציאנה דקרדינותא, האגו זה הקשה. איך שהאור מטריד להתפשט בגלל שהיא מושכת. כן? זה כאילו יש לי מזרק, ופה אני מכניס פה, באור הזה, בבקבוק הזה שמלא חומר, אני מכניס את המחט שלי, השסתום הוא נמצא פה, כן, של המזרק, ואז אני מושך את זה עד לפה. זה שאני מושך לפה זה לא נשאר רק פה, כי פה ופה זה אותו דבר. זה גר דקטר דיושר דאק, וזה תר דעיגולים דקטר דאק. יש השוואת הצורה בין אלה, זה ראש וזה עיגול, עיגול וראש הולך ביחד. אז פה האור מתמלא פה וממלא פה. מה זה תר? מה? תר. תר 9 ראשונות. למה? כי המלכות פה, שאתם רואים פה, מלכות דעיגולים דקטר, למעשה זאת המלכות שנמצאת פה. אז פה היא לא תקבל, רק 9 ראשונות מקבלות פה אור, היא לא תקבל. עכשיו איך עוברים לפה, לזת? על ידי מסך. פה נסע מעל המלכות, בפה של המלכות, כן? נעשה מסך, ואז האור שנמצא פה ובעיגול, כי זה אותו אחד, כן? עובר דרך המסך הזה על ידי זיווג דקה, נלמד את זה, עובר ומגלה לי את הזת של עיגול כתר, כי זה שייך לזה, זה גר דקטר וזת דקטר. אז כל זה פרצוף שלם. כאשר הפרצוף הוא מחולק לראש, שזה הגר, הגוף, שזה הזת. נדמה שגם הגוף מתחלק לתוך וסוף, בשלב יותר מאוחר. אבל פה זה הגוף וזה הראש. ואיך הגיע הפה דמלכות שמה? זה המלכות, עשתה מסך. כל יחידה מהם מורכבת מ10 ספירות, נכון? סליחה? כל יחידה, גם הראש וגם הזין תחתונות, מורכבת מ10 ספירות. נכון, נכון. יש פה מלכות, זה מלכות דראש פה.
זה הפה, יש לך ראש, כן? והכניסה היא פה, בפה. מה שהראש יחליט זה מה שאני אכניס. אם זה לא כשר, אני לא מכניס. אם זה לא טעים, אני לא מכניס. אני מחליט מה להכניס פה. פה. איפה שכתוב מסך דראש, פה. זה המסך הראשון. למה אתה קורא מסך דפה? כי זה נעשה בפה של הראש. יש כמה מושגים, כמה מלכויות, כמה מסכים, להבחין בין אחד לשני, נקרא לו, אנחנו יודעים בתורת הקבלה, יש פה, יש חזה, יש טבור, יש רגלין, יש כל מיני מקומות. אז זה נקרא פה. הפה זה המלכות דראש. זה נמצא פה. פה יש מסך, והמסך הזה, על פי קריטריונים כלשהם, הוא ייתן לאור להתגלגל פה. למה אתה קורא לזה מלכות? כיוון שיש 10 ספירות בגר? נכון? אם אני מסתכל על עיגול כתר, שזה הולך מפה, הגר והזד שלו. זה 10 ספירות, נכון? כן. פה יש 10 ספירות. עכשיו, אם אני עושה פוקוס על הגר, רק על השלוש ראשונות, שזה נקרא ראש, אני מחלק אותם גם כן ל10. ואם אני מסתכל רק על הכתר של הגר, כן? אם יש לי גר, זאת אומרת שיש לי כתר, חוכמה ובינה. זה השלוש ראשונות. אם אני מסתכל על הראש, יש לי 10 ספירות בראש. אם אני מסתכל על הכתר שבראש, יש גם 10 ספירות בפנים. הכל מתחלק ל10. אפשר לומר כשאתה אומר שזה הפה בין השלוש הראשונות, זה המלכות, הפה, זה הכוונה כמו שער שמעביר משלב לשלב? מפה לגוף, כמו הפה שלך, מכניסה מהפה לגוף. זה שאתה מכניס מהפה אל הגוף שלך, זה ישפיע על הראש שלך, נכון? יעביר לך חמצן למוח, יעביר לך כל מיני דברים שהראש שלך צריך. אז פה במערכת שיקולים, ברגע שהוא מכניס משהו לפה שלו, הוא יכול עכשיו להרגיש מה הוא רוצה ומה הוא לא רוצה. זה כאילו פותח לו עכשיו פתח למערכת שיקולים חדשה. זה הופך להיות חלק ממנו. כן. זה מה שהוא מכניס, זה מה שנקרא ההפנמה פה, האור הפנימי פה נכנס. ורק מה שהיא החליטה שהיא מסוגלת להשפיע, פה. אבל העיגולים קיבלו את האור מהקו? מהגר דקו, כן, מהגר. ומה נשאר בקו? תכף אנחנו נראה, מה נשאר בקו? כן. כל הזמן אור נכנס פה. האור אינסוף כל הזמן מתפשט לזה למלא את מחשבת הבריאה. ברגע שהיא פותחת פתח, המלכות דאינסוף פה, הבחינה האמצעית, פותחת פתח שהיא רוצה קצת, מתעורר איזה רצון לקבל, לא משנה באיזה צורה, לא משנה באיזה צורה, ברגע שהיא מקבלת, היא מראה שהיא רוצה לקבל, ישר האור מתפשט בתוכה. אז בעצם כל זה תלוי במלכות? הקטנה למטה? כל זה המלכות, בוצינה וקרדינותה. לא, היא מחזיקה בעצם את כל המבנה העליון? זה היא, זה המלכות. זה כאילו יש לך 4 כוסות או 5 כוסות.
כי למה? התה שלך הוא חם, אתה לא יכול למלא בפלסטיק תה רותח. אז מה אתה עושה? אתה לוקח כוס אחת, אתה מלביש עוד כוס, ועוד כוס, ועוד כוס, 5 כוסות. עכשיו, מי מקבל עכשיו את השתייה? הכוס החיצונה? פנימית ביותר. הפנימית ביותר, זה המלכות. ולמה אתה אומר שבעיגולים ובגר אין מסכים? כי בגר אין מסך, בראש אין לך מסך. אין לך, אתה לא מגביל את עצמך בראש. ובעיגולים? בעיגולים זה כמו ראש, לכן הם משתווים זה עם זה, ולכן האור הולך ומתעגל. אבל ברגע שהכתר מוציאה את הזת שלה, את הגוף, שהחליטה לקבל ועל מנת להשפיע, ומן הכוח אל הפועל, זה גורם להבחנה בין העיגול הזה, עיגול כתר, לעיגול חוכמה. ועכשיו פה אנחנו נלמד שפה אין מסך פה, איפה שאני מסמן, אין מסך, אלא פשוט שהאור פה בוקע את העיגול הבא, זאת אומרת לא מתייחס למסכים ולשום דבר, הוא נכנס פה, ושוב פעם, הוא מוצא שיש לו השוואת הצורה עם העיגול הזה, לכן הוא מתעגל מחדש. אבל מה שמתעגל זה לא אותו אור שהיה פה. פה זה היה אור הכתר, דהיינו אור היחידה. פה ברגע שהוא השתנה, כן, ועובר לפה, קוראים לו אור החיה. אז זה כבר אור אחר. ואחר כך מתפשט אור החיה עוד פעם דרך מסך, הוא יורד 7 תחתונות שלו לגוף, מהגוף הוא בוקע את העיגול של בינה, ואז הוא נקרא אור הנשמה. וככה היה פה אור הרוח ופה אור הנפש. כן. למה מלכות דעיגולים, דכתר, דאק לא מקבלת? אף מלכות לא מקבלת. מה זה, זה חוק, מה זה? כן. החוק שהמלכויות לא מקבלות, למה? כי המלכות זה המקום איפה שהרצון לקבל הוא הכי חזק. ואני לא מבין למה דווקא פה יש מסך. אתה לא מבין למה? מה? למה 3 מקומות יש מסך? מאיפה בא המסך הזה? אתה. אתה סוגר את הפה שלך. מה זה? אתה יורד במדרגות, ברכבת, ואתה מת מרב, ואתה רואה איזה חנות, ופתאום אתה רואה שזה לא כשר, יש בשר לא הכי כשר. מה אתה עושה? אני אוכל פי 2. לא. אתה עושה מסך, אתה לא נותן להיכנס. זה המסך, אתה לא נותן לאור להיכנס. יותר נכון, אתה נותן לו להיכנס ולעבור את הצמצום. כי על מנת שלא ייכנס אתה לא צריך להתאמץ בכלל. כי המלכות שלך היא עשתה צמצום על כל המלכויות שלה. זו החלטה שהייתה, צמצום. אף אחד לא מקבל. עכשיו שאתה כן רוצה לקבל קצת על מנת להשפיע, אז אתה פותח שערים, דלתות קטנות. ואז משם ייכנס האור על מנת להשפיע. וככה אתה בונה את הכלים שלך של השפעה לאט לאט. זה מה שאומר הרב, שהאור מתפשט לאט. הוא מגיע קודם כל פה הוא מתעגל, הוא עובר שיקולים חדשים,
הוא הופך להיות אור החיה, ואור החיה מוציא את זה, הכתר של חוכמה, כן? הראש של חוכמה, זה הראש של חוכמה, או עיגול חוכמה זה אותו דבר, הוא מוציא את השבע התחתונות שלו. ברגע שהוא מוציא את השבע התחתונות שלו, הוא בוקע את העיגול הבא, ופה למטה יש לו עוד פעם לשנות את הצורה שלו, לנסות לקבל יותר על מנת להשפיע. ובסופו של דבר, מה יש לנו בסופו של דבר? יש לנו עיגולים, ויש לנו קו אחד שמלא אור, נכון? כן, הוא מעביר את האור. אבל בסופו של דבר, זה האור הזה שמגיע, האור הקו מגיע עד המלכות. כן, אבל יש הבדל עכשיו בין עיגול כתר, העיגול כתר שהוא כולו בלמד לקבל. אני לא מדבר על עיגולים, אני מדבר על מה שיש בקו. הקו יש לך כל הזמן, יש לך אור. עכשיו האור שיורד פה, שעובר דרך מסך, הוא מקבל עכשיו שינוי כלשהו. עוד לא למדנו את זה. הוא יעשה זיווג דקה פה, האור שיורד, יעשה זיווג דקה על המסך, נלמד מה זה אומר, ואז מה שנכנס פה זה לא אור, זה אור מלובש בחסדים. נלמד את זה, עוד לא הגענו. בסדר, אבל בסוף, פה זה אור בחסדים, גם פה זה אור בחסדים. לא, אבל זה האור שקיבל העיגול הזה, זה כבר שונה. בסדר, זה שונה, גם זה, גם פה באפור זה שונה מהכחול, והסגול שונה מהאפור, בכחול כל פעם הוא שונה, ובסוף משהו מגיע למלכות הזה. לאחרית הימים כן. ומה יוצא מכל זה? אחרית הימים. מה יוצא? אבל עד על אחרית הימים, מה יוצא שלנו? מה יש לנו בסוף? יש לנו עיגולים מלאים, על מנת להשפיע. בקו שמה? אנחנו בסוף, התפקיד שלנו זה למלא את העיגולים ברצון על מנת להשפיע. זה מה שהוא עשה פה, לא? זה מה שהוא עושה. הוא בונה לנו עכשיו פה את כל הדרך, זה 125 מדרגות, הוא בונה לנו פה את הדרך שנוכל לעלות בחזרה אליו. רגע, כשמגיעים לנקודה השחורה הפנימית ביותר, מה שנקרא המלכות של המלכות. כן. פה נגמר הסיפור? לא, עוד לא. שאלה מצוינת, עוד לא. כי אנחנו נגיע גם לאלף השביעי וגם לאלף העשירי. אבל שם טוב מדבר על האלף העשירי גם, ומעבר. כל זה לא תהליך שקורה כל הזמן? זה לא כמו רוטינה כזאת שהולכת וחוזרת? לא, מה פתאום. אתה חושב שאתה יכול לעבור מפה לפה, זה עולם העשייה. אוקיי? זה עולם העשייה. נגיד. אנחנו נמצאים מתחת לנקודה השחורה, זה העולם הזה. על מנת לעבור מהעולם הזה לעולם העשייה, כי העולם העשייה זה רוחני. העולם הזה הוא לא רוחני, אין טיפת רוח בעולם העשייה, הוא כולו נפש. בסדר? מי שיש לו רוח הקודש בעולם הזה, זה סימן שהוא התעלה מאוד. על מנת לעבור לעולם העשייה, שזה הבחינה התחתונה של העולמות הרוחניים, כן? עבודה קשה מאוד. ובן אדם על מנת לעבור מהעולם הזה לעולם העשייה, כן? או אפילו בתוך העולם הזה, אם הוא רוצה לעבור, יש כמה בחינות בעולם הזה. יש דומם, צומח, חי, מדבר, ישראל, והוא מתעלה פה בעולם הזה, הוא מתעלה קודם כל בדרגות האלה. ועל מנת לעבור מדרגה לדרגה הוא צריך ללכת לעולמו, לחזור ולהמשיך.
עד שיעיד עליו בורא עולם שלא ישוב לכסלו עוד. יש הרבה עבודה. ו70 שנה זה מעט זמן לעומת הנצח. אפשר להמשיך? אבל הארי בשאר הגלגולים אומר שיש סיכוי לעשות את זה בגלגול אחד. בגלגול הבא זה אתה לא עובר מעולם לעולם. לא גלגול הבא, הוא אומר בגלגול אחד, נקרא לזה הגלגול הזה. אתה לא יכול בגלגול אחד לגמור את זה כי יש לך 4 בחינות. יש לך דת חם, אתה צריך לעבור את כל הבחינות. ועל מנת לעבור מדומם לצומח, זה לא כל כך פשוט, אלא שהוא אומר בשאר הגלגולים, הוא אומר שהוא צריך שהקדוש ברוך הוא יעיד עליו שלא יחזור, איך כתוב? שלא יחזור לכסלו. לא ישוב לכסלו, כן. זאת אומרת, זה לא פשוט לעבור מדומם לצומח וזה, ואחר כך אנשים שחוזרים בגלגול, אז יש כמה צורות, יש כאלה שחוזרים בדומם, יש כאלה שחוזרים בצומח, ויש תקופות בשנה שהדומם עולה והצומח עולה, צריך לכוון באיזה תקופות בשנה, זה לא דבר פשוט. אני דווקא בכתבי הארי קראתי על נפש רוח נשמה ולא על דומם צומח, אני מדבר. נכון. על מנת לעבור על זה, לעבור מנפש לרוח, אנחנו נלמד את זה, יש לי תרשים מאוד מפורט שנראה את זה. אז קדימה לעבודה. כן. אז בוא נגמור את זה, פרק זה. נמצא שהזת של הכתר של הקו נמשכו למטה ונתעבו יותר מכל 10 ספירות של העיגול דכתר. הזת פה הוא יותר עבה עכשיו. למה הוא יותר עבה? כי הוא מלובש באור דחסדים. והוא עכשיו הוא לא אור היחידה, הוא אור החיה. שתיכנס לי לפה. הוא יותר עבה. זה אותו אור, אבל יש, ההתפעלות של הכלי נותן לו את השם החדש. כשאני מדבר על ספירה, אני מדבר על האור שבתוך הספירה. בלהיות העיגול אתה על העליון מהם, העיגול עכשיו הוא עליון ממנו. אל תסתכלו מה למדת פה לפי הגיאומטריה, כן? אבל זה מסמן טוב שהוא עליון ממנו. אז הזת פה לא יכול להעיר בעיגול הזה. אז איפה הוא יעיר? הוא יעיר בעיגול הזה, שהוא למטה ממנו. ניתן לומר שהעיגול הוא פרידת הרצון ליהנות, כי העיגול אין לו מסכים, ירחף, הוא רוצה לקבל, כי ככה זה הטבע שלו. והקו, פה הקו זה פרידת השכל, זה ההלכה, זה תורת שלמה, חוכמת שלמה נקרא הקו הזה. זאת אומרת, פה יש הגבלות, יש הלכות, יש איסור והיתר, יש כל מיני דברים. רגע, מי נכנס עכשיו אצלנו? יש מישהו חדש שנכנס? הנה הוא יצא עכשיו. אתם רואים פה איזה קו אדום? כן. לא יודע מאיפה הוא נולד. נראה לי זה האקר איראני. איך? האקר איראני.
בבדיחות. טוב, שמי יעזור. אז ניתן לומר שהעיגול הוא בחינת הרצון ליהנות, והקו הוא בחינת השכל. הוא מוגבל, הוא מגביל את הרצון ליהנות שלי לכל מיני דברים. דרך אגב, יש לך יכולת בזום, בהגדרות, להגדיר שמה שאתה חולק איתנו, כמו הדף הזה, רק אתה יכול לנגוע בו, ולא אחרים יכולים לקשקש עליו. אוקיי. אני אעשה את זה. לכאורה הרצון ליהנות הוא מטרת הבריאה, נכון? כן. אבל עכשיו המלכות החליטה שאסור לקבל את מטרת הבריאה שלא בדרך תיקון הבריאה. מה זה תיקון הבריאה? זה הקו. לקבל לשם שמיים, לקבל בקדושה, דרך יושר, מסך. זה עכשיו החוק עכשיו, זה צורת הקבלה שלי. בראש תמיד ייכנס מה שייכנס. מבחינת עיגולים, רחפנים. אבל ברגע שעברה את השלב הזה של מסך ראשון פה, בסוף הראש, במלכות דראש, בפה דראש, פה זה אור אחר שנכנס. אז למה ישמשו העיגולים עכשיו? צריך למלא אותם. זה אתה, העיגול זה אתה. מה זה אני? אתה. מה זה, מה המילה, מה זה אומר, זה אני? המלכות, הנאצל, כשהוא קיבל בבחינת ממלא את כל המציאות, הוא היה מורכב מעיגולים, עיגולים, עיגולים. בסדר? כן. את העיגולים האלה אנחנו צריכים למלא אותם בחזרה אחרי שהמלכות עשתה צמצום והעיגולים התרוקנו ונשאר בהם רשימו. נשאר בהם רשימו, ואז המלכות בגלל הרשימו שנשאר, שהיה לה משהו, וזה הדבר האבד, היא רוצה עכשיו לקבל מאוד מאוד בחזרה, אבל היא מפחדת מהפירוד. היא מפחדת מהסיבות שיגרמו לה להיפרד מהבורא יתברך. אז לכן היא החליטה לקבל בצורה חדשה, בצורת קו, על פי ההלכה, לא כדרך אומות העולם, כי העיגולים זה אומות העולם, ואנחנו אור לגויים, אנחנו צריכים למלא אותם בחזרה, כמו שהיה בהתחלה, שהאור מילא את כל המציאות. אז בעיגולים חוזרים למציאות שלפני העיגול. לא. לא. למה לא? הם לא חוזרים למציאות שהיה לפני העיגול, כי עכשיו הם מקבלים, אנחנו נלמד זה הרבה יותר הלאה, הם מקבלים עכשיו אור עם השפעה. מה זה השפעה? עם רצון להשפיע. אבל הם קיבלו רק שגה. בזת... לא. פה על מנת לעבור פה לזת, על מנת לרדת פה לזת, צריך לעבור מסך. במסך יעשה זיווג דקה. זאת אומרת, המלכות תגיד, המסך יגיד, לא רוצה לקבל בצורה כזו, ברגע שהוא מראה את הרצון שלו להשפיע, הוא מקבל אור חדש. הוא מקבל אור חדש שנקרא אור דחסדים, ורק אור הישר, אור ישר שיורד כל הזמן, כן? הוא יבדוק, הנאצל יבדוק איפה הוא מסוגל לקבל את האור, כמה הוא מסוגל לקבל את האור, שלא ישפיע עליו ויפול,
ואז הוא מחבק את זה עם האור דחסדים, הוא מלביש אותו בחסדים, מה שנכנס פה בזת, זה אור דחוכמה מלובש באור דחסדים. זה מה שאמר לנו הרב בהתחלה, שהוא אמר לנו לא היה פרינת אוויר ריקני, שזה אור דחסדים ריקן דחוכמה. פה יהיה לנו עכשיו שילוב של אור דחוכמה ואור דחסדים. אור דחוכמה זה רצון לקבל, אור דחסדים רצון להשפיע, השילוב של שניהם הוא שיעבור עכשיו בבחינה הבאה פה. והוא ימלא את העיגול הזה, בשילוב הזה. כלומר, רק בכתר אין הבדל בין... זה לא בטוח, והיה לי ויכוח עם הרב על זה, שאמרתי לדעתי, גם בכתר יש עניין של השפעה. כי הכתר זה השורש של כל העיגולים החדשים. וכשנכנס פה האור, הוא נכנס בתוך קו, וקו זה רצון להשפיע. זאת אומרת, גם העיגול הכתר הזה, יש לו רצון להשפיע, שורשי, שורש של רצון להשפיע. הוא מקבל את הרעיון בראש, את הרעיון בלבד. ובגלל שיש לו את הרצון להשפיע הזה בראש, אז הוא יכול להתפשט פה בשבע התחתונות שלו, בגוף שלו. אפשר להמשיך? לא הבנתי מה המחשבה הייתה שכאילו כל העיגולים זה אותו אור. כל העיגולים זה לא אותו. כן, זה ברור שלא. רגע. דוד. כן. רגע, תראה מי זה בא. שלום עליכם. הוא התארס להם. שלום. התארסת? תראה. ברוך השם, מזל טוב. מזל טוב. תודה. סוף סוף אני אוכל לקחת את החדר שלו, שמגיע לי. תודה. אתה יודע, נתנאל, שעכשיו אתה תופיע ביוטיוב, כן? בכבוד. עוד שאלות או שנמשיך בעוד ו'? תמשיך. אז תסגור את המיקרופון שלך, חמוד. הקו מחבר את כל העיגולים יחד. והנה הבחינה המחברת כל העיגולים יחד, הוא עניין קו הדק הזה המתפשט מן האינסוף. והוא עובר, הקו הזה עובר, זאת אומרת הוא בוקע את ראש העיגולים, פה הוא בוקע את ראש העיגולים, הוא ממלא אותם בבחינת השערה עוברת. נלמד מה זה אומר. יורד, זאת אומרת, יש התאבות של הגוף. האור יורד, זאת אומרת, ממה שהיה בראש, זה יצא לפועל בגוף. ויורד דרך הזת המחבר בין עיגול לעיגול, ונמשך דרך יושר. מעיגול אל עיגול. זאת אומרת, זה עובר מפה, הוא עובר מפה,
יצא הזת של הכתר, הוא בוקע את הראש של עיגול חוכמה פה, ממלא את עיגול חוכמה, וכשהוא מגיע, הוא מילא את עיגול חוכמה, הוא ממשיך את הדרך שלו. איך הוא ממשיך את הדרך? דרך מסך. נעשה פה עוד זיווג דקה על פרינה נמוכה יותר, ואז הוא יורד. ועוד פעם הוא בוקע פה את ראש העיגול, ממלא אותו, פוגש את המסך ויורד. זה תהליך שחוזר על עצמו כל הזמן, אבל כל הזמן האור, האינסוף, הוא מלובש באור דחסדים עכשיו. וכל פעם הוא מנסה תכונה אחרת. למשל, אני מוזמן אצל העשיר, והוא בא ואומר לי, שב לאכול, ואני אומר לו, לא תודה, לא תודה, לא נעים לי. הוא מפציר בי, אני משתכנע ויושב. עכשיו על השולחן יש כל טוב ירושלים, יש סטייקים, עופות, סלטים, ביסקוויטים, כל מיני דברים. במה אטריד, במה יגמור. אם אני אטריד מהסטייקים, אז בטוח שאני לא אפסיק, כי אני רעב מאוד. בטוח שאני לא אשב פה כדי לעשות נחת רוח לבעל הבית שהזמין אותי, אלא אני אוכל כי אני רוצה לאכול, כי אני אוהב את זה וזה טעים לי ואני רעב מאוד. אז מה אני עושה? אני מוקצה, אני מקצה מדעתי את הסטייקים. הסטייקים נמצאים פה, כביכול, בעיגול כתר. זה המקסימום הנאה. פה בעיגול חוכמה זה אחרי שדחיתי את ההנאה הזאת, והחלטתי לקבל רק עופות. פה החלטתי לקבל רק עופות. ואני מכניס פה את ההחלטה שלי לעבוד רק על עופות. ואני מכניס את זה, בוקע את הראש. עכשיו יש לי פה על השולחן רק עופות. על השולחן בראש שלי, כן? כי על השולחן יש מלא דברים אחרים, אבל אני מתייחס רק לעופות. וכשאני מתחיל לאכול מהעופות, אני אומר, רגע. גם זה יותר מדי בשבילי, אני אתחיל לאכול, לא לעשות נחת רוח לבעל הבית, אלא בגלל שאני רעב מאוד. ואז אני יורד דרגה. פה אני יורד דרגה, ופה אני נכנס אור הנשמה, שהיא פחותה מאור החיה, ושהיא פחותה מאור היחידה. פה אני נכנס עכשיו לזה שאני אקרא רק סלטים. עם ההחלטה הזו, שאני אוכל רק סלטים, נכנסתי לפה, ואני ממלא בסלטים. אבל אם אני אמשיך עם סלטים ואני אגמור לו את כל מה שיש על השולחן, אז בוודאי שזה לא על מנת לעשות נחת רוח. אז אני סוגר את הברז, עובר דרך המסך, זה נקרא לסגור את הברז ולהחליט משהו אחר. אז אני מחליט משהו אחר, ופה אני אוכל רק ביסקוויטים. וככה הלאה וככה הלאה וככה הלאה. שאלה. אז בסוף אתה לא אוכל כלום. נכון, בגלל זה צדיקים גדולים הם אוכלים פעם בשבוע, משבת לשבת. וכשאנחנו נותנים דוגמאות של אוכל על מנת לסבר את האוזן פה, זה לא מדובר רק על אוכל. זה מדובר על כל מהלכי החיים שלנו. אבל אפילו כשאתה לומד, האם זה לשם שמיים? או שופוני ינס? תגיד לי, דוד. גם מה אתה לומד?
גם כל הספרייה יש לך, השאלה מה אתה לומד? אני לומד, אני רוצה לשמש כצינור. דוד, כן. ראינו שבעיגולים יש רשימו של האור שהיה. נכון. למה משמש הרשימו הזה? לעורך את התיאבון שלך. אתה מדבר במושגים, תעזוב את הדוגמאות. הרשימו פה בתור העיגול. נכנס אור של... הוא לא נמצא, אין עיגול ואין רשימו. אין עיגול ואין רשימו. הכלי שלך זה עיגול. אני לא מבין, כשאתה מדבר עליי, אני כבר לא מבין. זה כבר שעה שמדברים על העיגולים, ואתה אומר לי עיגול. יש עיגולים. עיגול זה כלי. יש כלי. בסדר, יש לי. הכלי הזה היה מלא, לא זיהית שיש עיגולים בפנים, לא זיהית שיש כלים שונים. בסדר, היה צמצום. כן, התגלו העיגולים. ובפנים היה רשימו. לא בפנים ולא בחוץ. על העיגולים האלה, הם היה מחובר, נשאר, כמו שאתה שובר צנצנת של דבש, הכל מתפזר, אבל יש על הצנצנת, על השברים של הצנצנת, יישאר דבש דבוק. בסדר, תקרא איזה דבש דבוק, הוא לא דבוק, אבל נשאר רשימו. לא אמרנו אף פעם שלא. אף פעם לא אמרנו שלא. מה זה? זה מה שהסברנו כל הזמן, שנשאר בכלים הריקים שהתגלו, נשאר רשימו שהיה בתוכם. אז זה מה שאני אומר, יש רשימו, נשאר רשימו בתור העיגולים. נכון. מה נהיה איתו? מה זה מה נהיה איתו? אתה ממלא את זה, זה מה שמושך לך לרצות למלא אותו בחזרה. הרשימו זה הרושם. הרושם. לא, זה לא הטעם, זה הרושם שהיה לך מהקבלה של ההנאה, הרושם של ההנאה שהייתה לך, ושאין לך עכשיו. נשאר לך הרושם, אתה לא אוהב דוגמאות. אבל מה נהיה איתו? מה ההבדל בין הרשימו לבין... לא, רשימו זה לא משהו גשמי. הרשימו זה הטעם, טעם. היית במסעדה ואכלת סטייקים, זה הטעים לך, נשאר לך הטעם בפה. זה מה שעכשיו ישמש לך כסיבה ללכת שוב פעם למסעדה לאכול. זה לא משהו גשמי, הרשימו. הרשימו זה הרושם בראש יש לך ממה שהיה לך. הרמח"ל מסביר שברשימו יש מה שכל התופעות של הבריאה... נכון, זה בזכות הרשימו. לא בזכות הרשימו, זה כל הנבראים, כל המאורעות, כל זה נובע מהרשימו. נכון. מה נכון? אם זה בעיגולים זה רק טעם. איך אתה אומר שזה כל הנבראים? אין נברא בעולם. מה זה נברא? נברא זה העיגולים. לא, אתה ואני זה נברא. נכון. אנחנו נבראים. השורש שלנו, הקדמון ביותר, היה נמצא ברשימו. נכון. אז מה אתה אומר שזה רק טעם? זה העיקר. זה העיקר. למה אתה חוזר למסעדה? כי אתה נזכר בטעם שהיה לך. אם אתה לא חושב על הטעם הזה, אז אין לך סיבה ללכת, הוא מבחינת הרשימו, הוא מבחינת סובב. זה לא רק זכר, לא רק טעם, זה מציאות. שלום, אנחנו לומדים לפי שיטת בעל הסולם. מה שאמר הרמח"ל, עם כל הכבוד, אבל אנחנו לומדים עכשיו רמח"ל. אבל זה הרבה יותר ברור. כן, בוודאי. טוב, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.